ערב טוב לכולם, אנחנו נמצאים בשלישי מתוך ארבע סמינרים מקוונים על מקומו של הדקדוק בהוראת העברית כשפה נוספת. אני ג'יי הורוויץ מהערוץ הבינלאומי של מכון מופת, ונפלה בידי הזכות להיות המנחה של כל הסמינר הזה, ואיך אומרים? כיף ללמוד על דקדוק ועל הוראת הדקדוק, והערב יש לנו הרצאה על הוראת נושאים דקדוקיים בכיתות הנמוכות של בית הספר יסודי. אני יכול להגיד שזה במיוחד מעניין אותי, כי אני הייתי במשך שנים רבות מחנך כיתות יסוד, והמרצה שלנו היום היא רחל לרנר-מור. הנה, אנחנו יכולים ללמוד טיפה על רחל, שהיא, כפי שכתוב כאן, בעלת תואר מוסמך במרכז לחינוך יהודי בתפוצות של אוניברסיטה העברית בירושלים, בוגרת החוג ללשון עברית ומתמחה במאסטרס בלימודי המשך בתחום הוראת הלשון והעברית, סליחה, כשפה נוספת. אני מניח שאתם יכולים לקרוא את היתר, אני בטוח שיש הרבה דברים טובים להגיד על רחל. מה שאני כן יכול להגיד זה שאני יושב כאן עם כוס תה חם, מפני שאצלנו, מה לעשות, לא חורף קשה, אבל בכל זאת קריר. ורחל לא נמצאת בחורף, נמצאת בקיץ כרגע בבואנוס ארס. אני בטוח שהיא תספר לנו טיפה על זה בפתיחת הדברים שלה. ובאמת אין לי הרבה מה להוסיף, מאשר פשוט להגיד שאנחנו שמחים שהיא נמצאת איתנו. ואני אעביר את הדברים אליה, ואני אבקש ממך רחל לפתוח, בבקשה. תודה רבה ג'יי, אני מאוד מאוד שמחה לראות כיתה מאוכלסת. אני רוצה קודם כל לספר לכם שביקשו ממני להרצות, אבל אני מאוד אוהבת לקיים שיחה עם האנשים, אז אשמח מאוד אם תרצו להשתתף, לשאול שאלות, להעיר הערות, לספר מניסיונכם האישי ולתרום את תרומתכם להרצאה הזאת, שאני מאוד מקווה שתהפוך לסדנה. והדבר השני שאני רוצה לומר לפני שאנחנו מתחילים הוא שאתם תקבלו את המצגת הזאת שהכנתי עם כל הפרטים, כך שאתם לא צריכים לדאוג לרשום שום דבר, כי תקבלו את הכל ותוכלו להעתיק ולרשום והכל. ואני רואה שאני לא היחידה שיושבת עם מיזוג אוויר, יש גם מישהי אחרת שאמרה ששומעים היטב מבואנוס איירס, אז יש לי שכנה פה שגם סובלת מהחום, כן? ואני מאוד אשמח לשמוע מה אתם עושים בהמשך, אם יהיה לנו זמן, בעזרת השם, וכך יהיה. אנחנו נתחיל את הדבר... סליחה, רחל, שנייה לפני שאת עושה את זה, כרגע לקחתי מאנשים את המיקרופונים, ואפשר באמת להשתמש רק בצ'אט לשאלות ולהערות, אבל אם את רוצה שהמיקרופונים יהיו פתוחים, אני כמובן יכול לפתוח כשאפשר להשתמש. אוקיי, אם מישהו רוצה לדבר ויצביע, אז אני אבקש ממך בבקשה... בסדר גמור. בסדר גמור. נוכל לקיים שיחה. בסדר גמור. ותרגישו חופשי להשתמש בצ'אט כמובן. 100%. אוקיי. טוב. השאלה הראשונה שאנחנו נרצה לשאול את עצמנו, והיא שאלת המיליון, היא, ואני שומעת את זה הרבה מאוד, האם בכלל כדאי ללמד את הילדים דקדוק? מורים שואלים, כן? נורא קשה ללמד דקדוק בכיתות הנמוכות, ובכלל קשה ללמד את התלמידים דקדוק, והאם כדאי או לא כדאי. התשובה היא, ואם אנחנו רוצים לקרוא את מה שכתוב במצגת, אני אקרא את החלק הזה ואני אזמין אחר כך אתכם לקרוא, כן? מסתבר שאם הלומדים לא ידעו כיצד הלשון העברית מתנהגת, כיצד המילים בנויות ומשתנות וכיצד הן מצטרפות זו לזו על מנת ליצור משפטים משמעותיים, הם לא יוכלו לשלוט בשפה וגם לא יוכלו להשתמש בה למטרות תקשורת. מכאן שהתשובה לשאלה זו היא בהחלט חיובית.
אנחנו חייבים ללמד דקדוק. השאלה היא, מהו הדקדוק שנלמד, כיצד נלמד את הדקדוק, וזה מביא אותנו, כן, לשאלה השנייה, גם שאלה חשובה. רחל, כן. רק אנחנו מבקשים שתדברי יותר קרוב למיקרופון, כי מספר אנשים אומרים שהם שומעים קצת חלש. אוקיי, אני מדברת בקול קצת יותר גבוה. עכשיו שומעים יותר טוב, אני מקווה שכן. אוקיי, השאלה השנייה אם כן, היא איך לומדים הילדים דקדוק, איך לומדים הילדים ידע זה, כן? מאוד חשוב לדעת ולזכור שילדים לא לומדים דקדוק על ידי לימוד כללים למיניהם ויישומם. הם לא לומדים דקדוק בצורה פורמלית, כן? הילד לא רוכש ידע מופשט בצורה פורמלית. הוא לומד איך הלשון פועלת על ידי כך שהוא נחשף לגירויים רבים ככל האפשר בשפה הנלמדת במסגרת הקשרים הקרובים לעולמו ועורך אינטראקציה משמעותית בשפה במצבים רבים ושונים. כך הדרך אגב הוא גם לומד את דקדוק שפת האם שלו, כן? על ידי אינטראקציה בהקשרים משמעותיים בשפה הנלמדת. בכך אנחנו נרצה שהוא גם ילמד את הדקדוק של השפה החדשה. אם משהו לא מובן או שאתם רוצים הסבר נוסף, בבקשה אשמח להבהיר. מה הדקדוק שנרצה ללמד את הילדים? כאשר אנחנו מדברים על דקדוק, אנחנו מתייחסים לידע דקדוקי הנוגע למילים, איך המילים בנויות, איך הן משתנות ומה המשמעות שלהן. כשאני אומרת איך המילה בנויה, נגיד בשם הפועל פותח בלמד ויש זכר ויש נקבה בעברית וכך נגמרת הצורה בנקבה וכך ברבים וכך ברבות, אלה הידע הדקדוקי הנוגע למילים, כן? ואנחנו מדברים על ידע דקדוקי הקשור למשפטים. מה יהיה סדר המילים במשפט, כן? כיצד אנחנו נבנה את המשפט? איך מתחברות המילים זו לזו כדי ליצור משפטים? אחרי רוצה אני חייב לכתוב את שם הפועל, כן? לזה אני מתכוונת. ואיך מתחברים המשפטים זה לזה על מנת ליצור פסקאות? כלומר, איך נבנה השיח? בסדר? אם אתם רואים, אני לא משתמשת כאן הרבה מאוד במינוח דקדוקי. ילדים לא צריך להרבות במינוח דקדוקי. את הילדים מלמדים את הדוגמאות עצמם, כן, את השפה עצמה, ולא הרבה מאוד הסברים דקדוקיים פורמליים. על המורים המלמדים ילדים צעירים עברית לזכור תלמיד תמיד ש, כן, לילדים יכולת מופלאה לספוג ידע חדש. הילדים הם כמו ספוג. אני בכוונה כתבתי על הבחור הזה שהוא משה ספוג, אבל הוא לא מכיר את בוב, כן? ילדים לא מבינים תיאוריות או מושגים מופשטים, כגון מידע מטה לשוני או הסברים דקדוקיים. מכאן שאי אפשר ללמד ילדים כללי דקדוק בצורה מפורשת. אני לא פותחת ואומרת לתלמידים, כן, תמיד יש התאמה במין ובמספר בין שם לתואר בעברית. אני לא אגיד את זה אף פעם, בסדר? אני אתן להם דוגמאות ואנחנו ניתן דוגמאות בצורות שונות ונבקש מהתלמידים להשתתף בלשנות את המילים על פי הצרכים. ילדים לומדים בצורה מיטבית על ידי משחק, שירה, בשימוש בלשון במצבים ריאליים ובמטרות שעשוע. הילדים עושים את הדברים במתגייסים כאשר המטרה היא לא בהכרח לשונית. יש מטרה חיצונית המזמנת את השתתפותם. ובוודאי המורה עורך את התרגול ואת המצב התקשורתי המתאים לשימוש
המבנה הלשוני שהוא רוצה ללמד, כן, את התלמידים. ילדים מפרשים את המשמעות הכללית של המשפט, גם בלי להבין כל אחת מן המילים שהם שומעים בצורה ספציפית. ילדים מאוד אוהבים לחזור על דברים, וגם אם הם לא מבינים כל מילה, זה לא מדאיג אותם, כן? הם אוהבים את הדבר הזה, והם עושים את זה בשמחה ובאושר, כן? רחל, דורית שואלת באיזה גיל מדובר? כשאני מדברת על גיל צעיר, אני מדברת גן חובה בכיתות א' ב', אפילו ג' לפעמים. בסדר? ג'יי. טוב, אני מקווה שזה בסדר. כן, כן, תודה. אוקיי. שימו לב, הסברים דקדוקים בלתי מפורשים, שפה ברורה, שבח, אלה הן נקודות חשובות שיש לזכור אותן. ילדים לומדים בעיקר בדרכים בלתי ישירות ובצורה בלתי מפורשת. ילדים צעירים מצפים לשבח על הביצוע שלהם ועל כל התקדמות, גם הקטנה ביותר, כן? השבח מעורר אותם להמשיך לנסות. ילדים שמחים להשתמש בלשון שהם לומדים גם לפני שהם מבינים בצורה ברורה את מה שהם אומרים, ולפני שהם נרתמים למשימה, וזה מאוד מאוד חשוב, הילדים צריכים לדעת בצורה מאוד ברורה מה עליהם לעשות, מה אנחנו מצפים מהם לעשות, אוקיי? מעכשיו והלאה אני אבקש את עזרתכם בקריאת הדברים, כי אני משתעממת לשמוע את קולי. אז אני אבקש מכם להצביע ולהתנדב, ואז ג'יי יוכל להפעיל את המיקרופון ולתת לכם את רשות הדיבור. מישהו רוצה להתנדב לקרוא את הנקודות שרשמנו שהן נקודות מאוד חשובות? המיקרופונים פתוחים, אז מישהו יכול באמת ללחוץ על הצלמית של המיקרופון למטה, ואם לידו מופיע בירוק המיקרופון, בבקשה. אם לא, אני אבחר. אני רוצה לשמוע את קולה של ביביאנה דורפסמן. דורפסמן. בבקשה, ביביאנה. פור פאבור. ביביאנה, את צריכה ללחוץ על הצלמית של מיקרופון שבתחתית המסך. זה הופך את הצלמית של המיקרופון ליד השם שלך לירוק, ואת יכולה לדבר, אם כמובן יש לך מיקרופון תקין במחשב. אורית, אני רואה שאורית הפעילה את המיקרופון, אז נשמע את אורית בינתיים. אני מוכנה, רק תאשרו שאני לא צועקת לאף אחד חזק מדי באוזן, זו פעם ראשונה שאני מדברת עם המיקרופון. אבל שומעים אותך יפה מאוד, אורית, תודה רבה. אז להקריא את השקופית. ילדים לומדים באמצעות כל החושים. כדאי להציע פעילויות לימודיות שבהן הילדים מגייסים את העיניים, האוזניים, הידיים, האף וכל החושים. צריך גם להסביר? אני רוצה רק להוסיף, אני תמיד אומרת, ככל שהגוף שלהם מגויס, גם המוח שלהם, כן? רוכש את הדברים הרבה יותר טוב, כן? תנועה, כל הגוף, כן? פעילות, אינטראקציה, שהם לא יהיו פסיביים, כן? הילדים חייבים להיות פעילים, כן? הנקודה הבאה. ילדים לא יכולים להתרכז במשך פרק זמן ארוך והם משתעממים בקלות. יש להציע פעילויות לימודיות קצרות, מענות ומגוונות. יפה מאוד. ושיהיו הרבה שינויים בתוך הפעילות עצמה, כן? לא הרבה זמן אותו סוג של תרגיל, לשנות את הסיטואציה, לשנות את המיקום של הילדים וכו', כדי לעניין אותם מחדש, כן. הנקודה הבאה. רחל, סליחה, רחל, מה שאני לא מבין כאן זה שזה כתוב על ילדים, אני חשבתי זה נכון לגבי כל בני האדם. שאנחנו לא יכולים להתרכז משך מרק זמן ארוך, ואנחנו משתעממים בקלות. תודה, ג'יי, שאתה מאיר. האמת היא שמה שכתוב כאן על ילדים, אני מוצאת שזה נכון גם
לגבי תלמידים בתיכון, אפילו מבוגרים, כן? אבל נכון שלמבוגרים פרק הזמן, כן, שהם יכולים להיות כביכול ממושמעים, ארוך יותר. אוקיי? ולכן כאן מדובר, אני מעברת במיוחד על ילדים קטנים, כי ההרצאה שלנו היא בכיתות נמוכות, אבל אפשר בוודאי לייחס את זה גם לתלמידים יותר מבוגרים. תודה על ההערה. אנחנו נמשיך. ילדים לא תמיד יכולים להבחין בין מציאות לדמיון. כן. כן. וילדים גדלים במהירות רבה ומשתנים בצורה דרמטית משנה לשנה. יפה מאוד. מה זאת אומרת? לפעמים אנחנו חושבים שילדים לא יהיו מסוגלים להבין דבר מסוים, אבל כשהם חוזרים עוד כמה חודשים, פתאום הם כן תופסים והם כן מסוגלים להבין, והם כן... כי הילדים גדלים, כן, במהירות רבה, וגם מתפתחים מבחינה שכלית במהירות, ואז המצב כל הזמן משתנה. אני כל כך מודה לך אורית על ההתנדבות, ואנחנו נבקש בהמשך שמישהו אחר כן יתנדב. אנחנו נדבר עכשיו על סוגים שונים של פעילויות לימודיות המתאימות לילדים צעירים, ושוב, אם תגידו שחלק מהפעילויות האלה מתאימות גם לילדים מבוגרים יותר, בוודאי. כן, כאשר אנחנו מלמדים עברית, האם עלינו להציע פעילויות לימודיות המתרכזות בצורה, במשמעות או בשימוש? מורים הרבה פעמים שואלים אותי, מה הכי חשוב, כן, שאני אלמד את הצורה, את המשמעות או את השימוש? התשובה היא שעל מנת לרכוש שפה כלשהי, יש להפנים את שלושת הממדים. ומכאן שעל הפעילויות הלימודיות יידרש לטפח את שלושתם. אנחנו נראה עוד מעט כיצד עושים זאת בהמשך, כן? מי רוצה עכשיו לקרוא את ההערות הנוספות שכתבתי כאן? מישהו מוכן? ביביאנה מבקשת עזרה, ג'יי. כן, אורית לוי, בבקשה. ובנוסף, איפה אנחנו? רגע, חפצתי. כן. הפעילויות הלימודיות התקיים... רגע? לא, אני פשוט בטעות החלפתי את השקף. ובנוסף, כתוב, הטכניקות. שנפעיל בשיעורים יהיו מתאימות ללומדים צעירים. כן. הפעילויות הלימודיות, הפעילויות... יחתרו תמיד, אוקיי? הפעילות תחתור. הפעילויות הלימודיות יחתרו תמיד להגיע, נכון? כן, כן. לידי שימוש בלשון למטרות של תקשורת משמעותית. אני מגיעה מהחינוך היסודי, אז אני ממש מבינה מה שכתוב פה. כל הכבוד, אני שמחה מאוד. יופי, התקשורת. חייבת להיות תקשורת משמעותית. אנחנו לא מתרגלים סתם תרגילים מכניים, כן? תמיד צריכה להיות סיטואציה שקובעת מציאות מסוימת. המציאות הזאת היא בעצם דמיונית, אבל לתלמידים לא אכפת. כל עוד הם מבינים מה הסיטואציה, הם ירתמו לתפקד בסיטואציה הספציפית הזאת, ומה שטוב הוא שסיטואציה מסוימת מוסיפה את הגורם המשמעותי לפעילות, שהוא גורם מרכזי, כן? ואורית שבאה מכיתות היסוד מבינה את זה יפה מאוד, ואני שמחה. התקשורת היא לא סתם ביצוע, כן, מכני, אלא תקשורת שהיא משמעותית לסיטואציה מסוימת, כן. הנקודה הבאה, בבקשה, אורית. הידע הדקדוקי ילמד כחלק אינטגרלי של תהליך התקשורת המשמעותית. נכון. תוך כדי, כן, פעילות בתוך סיטואציה משמעותית מסוימת, אנחנו נתרגל, כן, את הידע הדקדוקי, את היחיד ואת הרבים, את הרוצה פלוס שם פועל, את היש לי ואין לי, כל מה שתרצו לתרגל, אבל תוך כדי פעילות משמעותית, כן.
בפעילויות הלימודיות המוצעות ישתלבו ויבואו לידי ביטוי המיומנויות החברתיות, הפעילות הפיזית, מיומנויות החשיבה, כושר היצירתיות ואפיוני האישיות של הלומדים. יפה מאוד. אורית, האם את רוצה להסביר מה כתוב כאן? אני רואה שאת מעלה אותי כל הזמן בדרגה. את עולה בדרגה אצלי, כבר עלית בדרגה וכך למידה הדרגתית. כן, כן. רגע. כן, שאנחנו בלמידה עצמה אנחנו משלבים גם יצירתיות וגם לוקחים בחשבון את האישיות של הלומד ומתאימים את הלמידה לאישיות שלו. אנחנו משלבים מיומנויות חשיבה שונות, הפעילות הפיזית, המשחוק שדיברנו עליו קודם. יופי, מעולה. מה שאני מנסה להביע כאן, שכשאני מלמדת דקדוק את הילדים הצעירים, חשוב מאוד שמה שאני עושה יהיה אינטגרלי, כן? שיגייס את כל הילד, כן? גם, כלומר שיהיו גם מטרות חברתיות ושתהיה פעילות פיזית ושאני אדאג לכך שהתלמיד עוסק במשהו שמאתגר אותו מבחינה אינטלקטואלית, בסדר? ולא תרגול מכני, כן? תודה רבה אורית, אני מאוד מודה לך, כן. אנחנו עכשיו נעבור לשקף הבא ונראה מה כתוב שם. כאן אני עוברת, עוד פעם העברתי בטעות פעמיים, אוקיי. כאן אני עוברת, אני לא יודעת למה, אוקיי. הנה, אוקיי. כאן אני עוברת לשקף המתאר בצורה מאוד מפורטת מהם השלבים בהוראת עניין דקדוקי כלשהו את התלמידים הצעירים. וכאן שוב, הרצף הזה הוא גם נכון לגבי תלמידים בכל גיל, גם מבוגרים, כן? השלב הראשון הוא שלב ההצגה. בשלב ההצגה התלמיד יגויס לפעילויות שבהם יחשף, כן, לידע הלשוני והקשרים תקשורתיים ייצוגיים. אם אני רוצה ללמד נגיד את שם הפועל, מהו הקשר תקשורתי ייצוגי לשם פועל? מישהו רוצה לעזור לנו ולומר מתי משתמשים בשם הפועל בעברית? רק בשם הפועל, תחשבו על שם הפועל. אני מצפה להשתתפות של מישהו אחר. מה שעולה לי עכשיו זה שאני אומרת לילדים שלי ללכת לישון. כל הכבוד, לשאול את זה בבקשה, אוקיי. כותבים בתוך הצ'אט, רחל. בתוך הצ'אט יש תשובות. בתוך הצ'אט יש תשובות. מאיה אומרת אחרי פועל, דורית אומרת בשלטים למשל. כן, ג'יי, I am referring to those. Thank you. בסדר גמור. לא, אל תדאג, אני רואה את זה. יופי, אחרי פועל בשלטים למשל וכו'. יופי, זה נכון מאוד, כל מה שאתם אומרים נכון. בשלטים זאת לא המסגרת התקשורתית, אוקיי? אלא מסגרת אחרת, סוג אחר של מסגרת. מהו המקום שבו אפשר לגלות לפעמים? אחרי פועל זה נכון, אבל צריך להיות יותר ספציפיים, אורנה אומרת, אם הפועל רוצה, צריך, יכול וכו'. יפה מאוד. אבל הצורה הפשוטה ביותר היא מה שוויביאנה אמרה. מה וויביאנה אמרה? כן? מותר לך. אני לא ידעתי אם את מתייחסת לילד. ביביאנה אמרה, לשבת בבקשה. שמות פועל הם מצוינים כדי לתת הוראות, כן? ואז שמעון אומר, לשבת, לקום, וכו'. זאת מסגרת תקשורתית ייצוגית, ומה שטוב במסגרת ההיא, שאני לא צריכה בינתיים ללמד דברים אחרים, כמו רוצה, רצה, יכול, יכולה, יכולים, יכולות. פשוט רק שמות הפועל, כן?
יפה מאוד, לזה אני מתכוונת שאני מנסה לחשוף את הלומדים הצעירים לידע הלשוני בהקשרים תקשורתיים ייצוגיים. השלב השני הוא שלב התרגול והשינון, כן? בשלב זה אני מעברת על פעילויות שבהם יחזרו הלומדים על הידע הלשוני וישננו אותו בעזרת משחקים, שירים ודקלומים, ישנו את המילים על פי המשפט, יבחרו במבעים ובמשפטים המתאימים על פי סיטואציות שונות. שימו לב, בשלב הראשון אני לא מצפה מהתלמיד לתפקד בלשון. הוא שומע, הוא מגיב, אבל הוא לא משתמש בהכרח בלשון. בשלב השני הוא כן מתחיל להשתמש בלשון בסיטואציות מתאימות, כן? והוא מתחיל לשחק בלשון שהוא לומד. ולבסוף אנחנו מדברים על שלב היישום שבהם אני אציע לתלמידים פעילויות שבהם ינסחו הלומדים בעצמם מבעים ומשפטים להבעה תקשורתית אותנטית ככל האפשר, כן? לדוגמה, אני אבקש מהם להציע שניים או שלושה כללים, כן? או דברים שאפשר לעשות בזמן ההרפייה, או נגיד בזמן ההפסקה, מה הם יכולים לעשות. אז הם יצטרכו להשתמש בשמות הפועל שלמדו, על מנת, כן, לתת הוראות או לציין התנהגויות הרגליות, כן? בסדר? אוקיי. אני מקווה שפחות או יותר הדברים מובנים. אנחנו עוברים שקף הבא. עכשיו אנחנו נראה בצורה יותר מפורטת, כן, כל אחד מהשלבים ומה הן הפעילויות המתאימות, מה הן התכונות של כל אחד מהשלבים ומה הן הפעילויות המוצעות, כן, לכל שלב ושלב. מישהו רוצה לעזור לנו לקרוא, בבקשה. לילך, בבקשה. לילך, אני לא ראיתי את לילך, תודה לילך. הרי שומעים אותי? את יכולה לחוות את המיקרופון, כי אחרת אני אקרא לך שוב. אין מה לעשות. אם אני רואה מיקרופון פתוח, אני קוראת. כן, לילך מתוקה. בבקשה. אוקיי. הרצף הנאות של פעילויות לימודיות בהוראת עניינים דקדוקיים הוא אם כן, א', שלב החשיפה. בשלב זה הלומדים נחשפים לידע הלשוני החדש, מתחילים להכיר אותו, שמים לב לקשר בין הצורה למשמעות, אבל עדיין לא מנסים להפיק את הידע הספציפי בעצמם. הדבר החשוב ביותר בשלב זה הוא איכות הגירוי. רצוי שהגירוי יהיה פשוט וברור ביותר, ושישקף את השימוש בידע הלשוני המוצג בהקשר תקשורתי אותנטי. יפה מאוד. שמתם לב שההצעות שאתם הצעתם היו כולם טובות, אבל אני בחרתי דווקא בהצעה ששם הפועל משמש למתן הוראות. למה? כי הוא כמעט משתמשים בו בצורה בלעדית, כן? ואז הרבה יותר ברור, כן, לתלמיד למה הוא נחשף, במה הוא לומד שם, בלי לתת לו הסברים מיותרים. הבנתם, לכן אני אומרת שרצוי שהגירוי יהיה פשוט וברור ביותר ושישקף את השימוש בידע הלשוני המוצג בהקשר תקשורתי אותנטי. שוב, יכול ג'י או מישהו אחר לומר, אבל זה חשוב גם לגבי תלמידים יותר מבוגרים, בוודאי ובוודאי שכן, כן? בעיקר בשלב החשיפה כשהתלמיד לומד דבר חדש שהוא לא רגיל אליו, כן? יופי. לילך, את יכולה להמשיך. פעילות מוצלחת בשלב החשיפה מאופיינת ברוב התכונות דלהלן. מחזקת את ההבנה בעזרת גירויים חזותיים, הבעות פנים ותנועות גוף, עצמים ופריטים, תמונות וציורים. מציגה את הידע הלשוני החדש בהקשר לשוני וחברתי ייצוגי, משווה בין הידע הלשוני החדש לידע לשוני מוכר על ידי הלומדים, דורשת השתתפות פעילה מצד הלומד, מתאימה לגיל הלומדים,
מביאה לפעילויות הכרוכות במניפולציה של הידע הלשוני הנלמד. יופי. אוקיי, אני מקווה שהכל ברור, אני ניסיתי לכתוב את הדברים בצורה ברורה ביותר והמפורשת ביותר, כדי שיהיה לכם קל להבין. אני רוצה רק להדגיש כאן שוב את עניין ההשתתפות הפעילה מצד הלומד, כן? מאוד חשוב. אם אני הזכרתי את המשחק שמעון אומר, אני משתמשת בשמות הפועל ושמעון אומר, והילדים מגיבים, אבל הם פעילים, כן? הם משתתפים בצורה פעילה בפעילות הלימודית, אוקיי? שלב החשיפה, תזכרו. אנחנו עוברים לשקף הבא, כן? ואני כאן מראה לכם אילו פעילויות לימודיות מתאימות לשלב זה דווקא. בבקשה לקרוא, כן? לילך. את קיבית את המיקרופון כבר? פתחתי חזרה. יופי, מותק, תודה. כן. פעילויות לימודיות המתאימות לשלב זה. עיסוק בהוראות, שאלות, בקשות, במסגרת פעילויות שגרתיות בכיתה או בהפסקה. שיחות והצגות עם בובות ובובות אצבע, שימוש בספרונים, ספרים וטקסטים, שימוש בכרטיסיות, שקפים, סרטונים וסרטים, משחק בפלסטלינה, פעילויות בעיפרון, כמו להקיף בעיגול, לסמל, למתוח קו מתחת, כתיבה וציור, סידור תמונות ברצף או על פי קטגוריות, פעילויות גילוי וניחוש. מעולה, מעולה, כן? יופי, תודה רבה. אני מקווה שזה ברור שיש הרבה מאוד פעילויות שמתאימות לילדים צעירים שאפשר לעשות בשלב זה של חשיפה, כן? כשהם נחשפים. הם כן משתתפים בכך שהם יכולים להקיף בעיגול או לסמן, נגיד פעילויות שעושה הבת ופעילויות שכל פעם שאני מספרת על משהו שעושה ילדה, אז אתם צריכים לקחת, לא יודעת מה, כדור אדום, בסדר? ואם אני אומרת משהו שעושה ילד, כדור כחול וכו'. כלומר, הם משתתפים, כן, על ידי כל מיני אמצעים כדי להגיב ולומר, אני תופס את העניין ואני מבין מה את אומרת, כן? תודה רבה. עכשיו כן נבקש ממישהו אחר, לילך, תודה לך. כן. שלב החזרה וההשגרה. מישהו רוצה לעזור לנו? אני פשוט, יש, ברוך השם, כל כך הרבה משתתפים, שאני לא רואה את המיקרופונים של כולם. אני מעבירה. הנה, רחל מדברת. לא, היא לא. מישהי אחרת, בבקשה, שתקרא. מישהו אחר? רגע, אתם שומעים אותי? אורנה, כן אורנה. תודה רבה. אוקיי. שלב החזרה וההשגרה. מטרת הפעילויות בשלב זה, קפצת לי השקופית. עבר, כן, אני לא יודעת למה זה עובר, הנה. אני לא... אוקיי. יודעת, אני פשוט החץ, כן. מטרת הפעילויות בשלב זה היא לעזור ללומד לשלוט בידע הלשוני החדש, ובמידת הצורך לארגן אותו מחדש. שלב החזרה וההשגרה כולל בדרך כלל תרגול מבוקר של צורה ומשמעות. הלומדים מעורבים בשימוש מבוקר של הלשון, הלומדים מקבלים בשלב זה הקשרים לשוניים המצריכים שינויים והתאמות דקדוקיות של צורות לשוניות על מנת להביע משמעות בצורה הנכונה. בשלב החזרה וההשגרה, התרגול הוא תרגול המבוקר בחלקו ובמלואו על ידי המורה. יפה מאוד. כלומר שכאן יש למורה תפקיד, כן? המורה מתערב בסיטואציה, זה לא הכל חופשי והתלמיד עושה כל מה שהוא רוצה, אלא אני תמיד אומרת שהמורה עוסק כאן בבימוי נכון, הוא צריך להציע מצב לתרגול שמזמן התנהגות לשונית מסוימת, מאוד ספציפית, כן?
אני אתן לכם דוגמה כללית שאני זוכרת כרגע מתרגיל שעשיתי פעם. אני אומרת, יוסי תלמיד מאוד חרוץ, כן? הוא תמיד עונה לי שאלות המורה, תמיד מצביע, הוא לא מדבר בלי רשות, הוא לא רץ בכיתה, בלה בלה בלה, כל מיני דברים, כן? הוא לא שוכח להביא את הקלמר, כל מה ש... כל מיני דברים שאני אומרת, ואחר כך אני אומרת להם, ויוסי תלמיד שובב, ואז אני נותנת, או סיגלית, כן? קודם אני אומרת, סיגלית גם תלמידה חרוצה, ואני נותנת להם את ההזדמנות לומר את אותם המשפטים, אבל בנקבה, כן? הדברים שהוא עשה, ואחר כך בסוף, הדבר שהם הכי אוהבים, אני אומרת, יוסי, אבל יוסי תמיד מאוד שובב. ואז אני מציעה להם כל מיני דברים שיוסי אומר, ואחר כך הם עושים דרמטיזציה, ובוודאי כולם רוצים להיות דווקא יוסי של התלמיד השובב, ואף אחד לא רוצה להיות התלמיד החרוץ, כן? אבל אתם מבינים שתוך כדי תרגול, אני מתרגלת דברים מאוד ספציפיים, במקרה זה משפטים בבינוני, כן? פעלים בבינוני, פשוטים וכו', בזכר ובנקבה. וזה מה שהתלמידים מתבקשים לעשות, כן? אני אבקש ממך לקרוא, אורנה, בבקשה, גם את השקף הבא. אוקיי. פעילויות, כן. פעילויות לימודיות המתאימות לשלב זה. פעילויות אינטראקטיביות, שאלונים, סקרים, מהם המאכלים, התחביבים, הפעילויות, המשחקים האהובים ביותר על הלומדים, משחקים לשוניים, משחקי זיכרון, משחק התליין, התאמת תמונה למילה וכולי, פעילויות השלמת מידע, ניחוש פועל על פי דרמטיזציה, חזרות משמעותיות של שירים וחרוזים, סידור תמונות על פי סיפור שהושמע או שנקרא, לימוד שירים שבהם יש חזרה על תבנית מסוימת. מעולה. אוקיי? בוודאי שכל הרשימות האלה הן רשימות חלקיות בלבד, כן? יש הרבה מאוד פעילויות אחרות שניתן לעשות, אני פשוט רציתי להביא לכם רשימה כדי שתוכלו לעזור. אנחנו עוברים עכשיו לשקף הבא, ואנחנו מגיעים לשלב היישום, מודים מאוד לאורנה, תודה רבה אורנה. קריאה, ואם מישהו אחר רוצה, אתם רואים שזה לא מסוכן, אפשר לקרוא בקלות, כן? מישהו אחר רוצה בבקשה להשתתף, אני מחכה למתנדבים. אני לא רואה מישהו שמתנדב. כן, מרים, help God, כן. מבואנוס איירס. מרים, בבקשה. מרים? המיקרופון של מרים פתוח, את יכולה פשוט לדבר לתוך המיקרופון ונשמע אותך. אני רואה שהוא פתוח, אבל אני לא שומעת אותו. לא רק את לא. מרים, את רוצה לנסות? אני לא רואה, אולי משהו לא בסדר. תכתבי בצ'אט, אני מדברת, אבל אנחנו לא שומעים אותך. כן. משהו לא בסדר שם. סליחה, מרים. אולי מישהו אחר רוצה להתנדב כדי שנוכל להתקדם? אני מוכנה, אם שומעים. אתי, תודה. אוקיי, שלב היישום. בשלב זה נותנים ללומדים הזדמנות להשתמש בידע הלשוני הנלמד במסגרת הקשרית מתאימה לצורכי תקשורת. המשימות ידרשו מן הלומד לבחור במילים ובמשפטים הנכונים, ולשים לב לניסוח הדברים על פי כללי הדקדוק המקובלים, כדי לקיים תקשורת יעילה. מעולה, אוקיי? כאן אני כן מבקשת מהתלמידים להפיק בעצמם, על פי
מטלה מסוימת, סיטואציה, מצב או כל מיני דברים, דבר שמאוד דומה, כן, לידע הדקדוקי שהוא נחשף אליו ושהוא תרגל, אבל הפעם על מנת לספק איזשהו צורך תקשורתי. כמו שאמרתי קודם, לבסוף אני מבקשת מהם לכתוב נגיד תקנון לכיתה, להתנהגות נאותה בכיתה, כן, לדבר בשקט, לא לרוץ, או כל מיני דברים כאלה שאני יכולה לעשות. בוודאי כל דבר צריך להקדים ולהסביר את הסיטואציה ולתת אולי מספר דוגמאות וכו', זה לא כל כך פשוט, אבל הפעם אני באמת רוצה שהתלמיד יישם, ישתמש בידע הלשוני שלמד למטרה תקשורתית מאוד דומה, כן? למטרה התקשורתית המקורית שהוא נחשף אליה בהתחלה, כדי לראות שהוא אכן יכול להשתמש בידע שהוא רכש למטרה תקשורתית מסוימת, כן? תודה רבה. אנחנו נבקש ממך גם לקרוא את השקף הבא, בבקשה. פעילויות. אתי. אני מקריאה. פעילויות לימודיות המתאימות לשלב זה. לומר או לכתוב את המילים המתאימות לשיחה בסדרה של קומיקס או תמונות. ניסוח שיחות על פי מצב נתון. כתיבה או הצעה בעל פה של סוף לסיפור. המצאת סיפור על פי תמונות. משחקי סימולציה ודרמטיזציות. המצאת פתרונות למצבים בעייתיים. תיקון שגיאות שהמורה עושה במכוון, כשהוא מספר סיפור ידוע. הצעת דוגמאות להתנהגות טובה, לא טובה, במקומות שונים, באוטובוס, בגן החיות, בסופרמרקט, בכיתה, בפארק וכו'. הכנה ותיאור של תמונות ופעולות של אנשים בחגים ומועדים שונים, דיווח של פעילויות במצבים שונים, גילוי פעילויות לא שגרתיות, פרטים לא נכונים בתמונות, פרטים שונים בשתי תמונות דומות וכו'. יפה מאוד, תודה רבה אתי, תודה לך. בבקשה. על העזרה, תודה. יופי. ועכשיו אני רוצה לבסוף, אם מישהו רוצה לקרוא אני אשמח, אבל אם לא אני אקרא, כתוב לבסוף מספר נקודות שכדאי להדגיש כאשר מדברים על הוראת עניינים דקדוקיים בחטיבה הצעירה. אני רציתי להוסיף את זה, זה לא קשור בדיוק לדברים שדיברנו, אבל הם דברים גם חשובים ולא רציתי שהם ילכו לאיבוד. לא הייתי משתמשת בתיקון טעויות בגיל זה, היא אומרת. אוקיי, תראי, עכשיו אנחנו נדבר על שגיאות, עכשיו כרגע, כן? איך נתייח... אני לא, כשדיברתי על תיקון שגיאות, לא דיברתי על שגיאות דקדוקיות, אלא על שגיאות בסיפור עצמו, בדברים, בפרטים של הסיפור, כן, בשם של הגיבור או במה שהוא עושה, כל מיני דברים כאלה, דווקא לא שגיאות דקדוקיות, כי שוב, אני לא עוסקת בידע דקדוקי בצורה פורמלית, כן? כתוב, יש לי דוגמאות בסוף קונקרטיות ואני רוצה גם, אני רוצה לשלוח לך אתכם למאגר חומרי הלימוד של הפורום הבינלאומי, כן, ששם אני בעצמי העליתי הרבה מאוד חומרים ומורים אחרים גם מעלים חומרים, יש אוסף אדיר של חומרים שתוכלו להיעזר בהם. ולבסוף, מספר נקודות שכדאי להדגיש כאשר מדברים על הוראת עניינים דקדוקים בחטיבה הצעירה. איך מתייחס לשגיאות של תלמידים, כן? הילדים הם יצורים נבונים, המעלים השערות לגבי הלשון שהם לומדים, על פי הגירויים שהם מקבלים במשך פרק הזמן המוגבל שבו הם חשופים ללשון היעד. השגיאות של התלמידים עשויות לספק למורים מידע מאוד חשוב ומועיל לגבי תהליכי הלמידה של הלומדים. ולגבי הדקדוק הפנימי שהילד בונה על פי המסקנות שהוא מעלה בנוגע ללשון שהוא לומד. רצוי שידע זה ישפיע על ההכרעות הדידקטיות של המורה. ילדים אומרים לדוגמה לפעמים
הם בונים דקדוק משלהם, כן? אבל לפעמים הם גם שוגים, כי הם משתמשים בלשון או בצורה לשונית שהם הכי רגילים אליה. לדוגמה זמן הווה, כן? אז הם אומרים אני רוצה אוכל, כן? הם לא אומרים אני רוצה אוכל, כי בשפת האם שלהם אומרים כך, אומרים רוצה אוכל כי הם מזהים את האכילה עם הפועל אוכל, עם הצורה אוכל של הפועל ולא עם לאכול, כן? לכן המורה צריך להבין מתוך זה שהוא צריך לתרגל יותר את צורות שם הפועל, כן? וכולי. כלומר, השגיאות של התלמידים מעידות על דברים שאני כמורה צריך להסיק מסקנות לגביהם ולהתאים את ההוראה שלי אליהם. איך נעריך את מידת ההתקדמות של הלומדים ברכישת השפה הנלמדת? וכאן אני רוצה, כי אני רואה את זה בכיתות רבות, מורים רבים נוטים לחשוב שילדים ששרים שירים בעברית וחוזרים על משפטים בצורה שגרתית יודעים עברית, או יודעים הרבה מילים או חוזרים על מילים שהם למדו, כן? האמת היא שרק פעילות הדורשת מן הילדים להשתמש בלשון הנלמדת בהקשרים טבעיים ובצורה עצמאית הינם כלי מהימן להערכת היכולת של הלומדים להבין ולהשתמש בלשון הנלמדת בצורה נכונה מבחינה דקדוקית בתפקודית, אוקיי? זה מאוד חשוב. רק כשהתלמיד משתמש בלשון למטרה שדומה, כן, למטרה תקשורתית אותנטית, אנחנו נגיד שהוא באמת יפנים את הידע והוא יכול להשתמש בו, כן? יופי. אנחנו נעבור עכשיו לשקף הבא, ואני אבקש שוב ממישהו לקרוא, כן? בואו נראה מי יכול להתנדב. או להיות מנודב. לא, אבל יש הרבה. מיכאל, בואו נראה, מיכאל שפירו. שפירו. אני רוצה איזה קול של גבר. ערב טוב. תודה, מיכאל. כן. כן. קרא בבקשה. מהו התפקיד של הלומד? מאיפה להתחיל? שלוש. מהו התפקיד של הלומד? מהו התפקיד של הלומד בתהליך ההוראה למידה? האם ההצלחה תלויה רק בכישרונותיו של המורה? לא. כל לומד אחראי ללמידה שלו. ללמד ידע דקדוקי או כל עניין אחר, גם כשעושים זאת בצורה הנכונה, אינו מבטיח שכל הילדים ילמדו אותו, ואינו מבטיח שכל הילדים יגיעו להישגים דומים. הילדים שונים זה מזה בתחומי העניין שלהם, וביכולת הטבעית שלהם ללמוד נושאים שונים. אך חשוב מאוד להדגיש שגם אם נתחשב בכל ההבדלים האישיים, על מנת להצליח במלאכה, יש לתת לילדים את ההזדמנות לתרגל ולהפיק את הלשון הנלמדת בהקשרים ובמצבים אותנטיים. יפה מאוד. אוקיי, תודה רבה מיכאל. תודה. אני רוצה שתבינו שבאמת התפקיד של המורה, אני מאוד מאוד חושבת שמורים צריכים להיות מוכשרים מאוד, ו מוכשרים גם לקבל הכשרה, כן, כדי לדעת בדיוק מה לעשות בכל שלב ושלב. אבל בוודאי ובוודאי שגם התלמידים אחראים ללמידתם. אם המורה עושה את כל מה שהוא צריך לעשות, עכשיו האחריות היא של התלמיד לרכוש את הידע, לתרגל, להשתתף, כן, ולא להיות פסיבי בתהליך הלמידה. אני הכנתי, ואתם תראו בשני השקפים הבאים, כשאנחנו מדברים על הוראת דקדוק, אנשים לא יודעים איפה להתחיל, כן? מה כן ללמד, מה לא ללמד, האם זה קשה, האם זה קל,
לפעמים אתם רואים שמורים מלמדים דברים או חושפים את התלמידים לידע לשוני שהוא מאוד מורכב, והמטרה היא ללמד מה שאני קוראת לזה עברית בסיסית. בכיתות הנמוכות אני רוצה שהילדים יוכלו לתקשר בעברית הבסיסית ביותר, אבל עברית נכונה. ולכן בחרתי במבנים הלשוניים שהם השכיחים ביותר והשימושיים ביותר לתקשור, כן? אתם תראו את זה בשקפים הבאים, אנחנו לא נקרא כל דבר כי אין צורך, ואתם תוכלו לראות את זה כשתקבלו את החומר. אתם תראו שזה מחולק לתורים, יש מבנה, מהו שם המבנה, כאן בוודאי יש מינוח דקדוקי, אבל המינוח הוא בשבילכם, כן? יש דוגמה, יש הקשרים תקשורתיים ייצוגיים, מתי משתמשים הדוברים, הילידים, כן, במבנה הזה, ומסגרות מוצאות לתרגול אותו מבנה. אתם תראו שבעצם מדובר לא על, כלומר, מבנה אחד בסוגים שונים או וריאציות בתוך אותו מבנה. המבנה הראשון הוא המשפט השמני, כן? המשפט השמני בבינוני. משפט שמני מהווה נקודה די בעייתית בהוראת עברית כשפה נוספת, כי כפי שכולכם יודעים, המבנה הלשוני בעברית שונה מהמבנה הלשוני ברוב השפות, או לדוגמה בשפות שאני מכירה, כן, באנגלית או בספרדית. בעברית לא משתמשים בפועל להיות בבינוני, בשפות האחרות כן. אז התלמיד לא רגיל לשמוע, כן, דוד תלמיד כמשפט שלם, אוקיי? וזה מעורר כל מיני בעיות. ובכל זאת המבנה הזה נכלל בתוך המבנים שאני ארצה ללמד כבר את הילדים הצעירים. מדוע? כי כמעט בלתי אפשרי לנהל שיחה בעברית ללא שימוש במשפטים שמניים. אז אתם תראו את כל הרשימה הזאת הארוכה של מבנים, כן, יש משפט שמני בבינוני, כינוי פלוס שמצם, כן, כגון אני אדם וכו'. הרשימה כתובה בכוונה, כתבתי לכם את הרשימה לפי הסדר שלדעתי יש ללמד את העניינים, אבל בוודאי שזה לא בדיוק תורה מסיני, כן, אם אתם רוצים להקדים את המשפט הפועלי לאחת הווריאציות האלה, בוודאי אפשר, כן. במשפט השמני יש, אתם רואים גם משפט קיום, יש ואין, במשפט קניין יש לי ואין לי, כן, שהם משפטים חשובים. אנחנו נעבור עכשיו לשקף הבא, כן, תראו, המשפט הפועלי, משפטים שמניעים בעבר ובעתיד, ומשפט סתמי, גוף שלישי רבים, כן, כגון כאן מדברים עברית. אתם רואים, אני באמת חושבת שהטור השלישי הוא אחד הטורים החשובים ביותר, כי רוב האנשים לא, אנחנו כדוברים של שפה מסוימת, בדרך כלל לא חושבים מתי משתמשים באלה, כן? כשאני אומרת מתי משתמשים במשפט סתמי, בגוף שלישי רבים, בעברית לתיאור מנהגים, כן? או לניסוח כללים, או לניסוח הוראות, כן? וכאן הדוגמאות בכוונה, כאן מדברים עברית, בסין שותים הרבה תה, בפסח אוכלים מצות וכו'. עד כמה חשוב שנוכל, שהילדים יוכלו להתבטא בצורה זו, והמורה יוכל לספר להם, כן, על המנהגים בחגים השונים, במקומות שונים וכו', בעזרת מבנה כזה. מאוד מאוד חשוב, כן? בסדר, יש גם משפט סתמי, חגם פלוס שם פועל. חגם זה חסרי גוף במין. צורות כגון כדאי, אפשר, אסור וכו', כן? כתוב שם להבאת חוקים, כללים ומנהגים וכו', ופסוקיות סיבה שהוא משפט מורכב, אבל הוא משפט מורכב די פשוט, כי הילדים מכירים, בכיתי כי לא קיבלתי מתנה, או בכיתי כי הוא נותן לי מכה, משהו כזה נתן לי מכה, הילדים יכולים, כן, לקשר בין סיבה לתוצאה, בצורה די פשוטה.
אני אישית, אם אתם יכולים בבית לחזור, כן, על כל המבנים האלה, אם תרצו להוסיף, תוסיפו, אבל אני עקרונית חושבת שאלה הם המבנים העיקריים שצריך להתרכז, שכל הפעילויות שאתם עושים, להתרכז במבנים אלה ולא באחרים, כן? אני יכולה לקרוא, בבקשה, לירוי. את רוצה לקרוא? תקראי. שומעים אותי? כן, את רוצה לקרוא את כל הרשימה? מה שאת... מה שתרצי, או שאת רוצה לקרוא... את רוצה לקרוא בהמשך גם, אוקיי. לא, לא הבנתי אותך, סליחה. כן, עכשיו, מהו הידע הדקדוקי? הנה. שומעים אותי עכשיו? כן, מותק, שומעים. מהו הידע הדקדוקי? ענייני מורפולוגיה ותחביר, ההכרחי לרכישת המבנים הבסיסיים וליכולת השימוש בהם. העניינים המורפולוגיים והתחביריים מופיעים בסדר ההוראה המוצע. כינויי גוף, כינויי רמז, שם עצם ושם תואר, מין ומספר, ידוע, התאמה במין, במספר ובידוע, מילות יחס, ב, ל, מ, עם, על, על יד, בין, מתחת ל, של, מילות היחס של ול בנטייה. השלילה. לא. אבל את של ול בנטייה כן, כי את ל, אני צריכה ל, יש לי, אין לי, ושלי, שלך וכו', כדי שילמדו, כן, זאת מילת היחס הראשונה, אפשר לראות השבוע דווקא, אני העליתי למאגר, לפורום, כן, בפורום הבינלאומי של המורים לעברית, חומר על של בנטייה כדי ללמד את הילדים הצעירים, כן. השלילה? השלילה, לא. היסודות יש ואין, יש אין ל. בן, בת, בני, בנות. מילות שאלה. מה, מי, איפה, לאן, מאין, למה, כמה, בן כמה. איפה יש או אין, מה יש או אין ב. מה יש או אין ל. צירופי יחס של מי, עם מי, על מה, למי יש או אין. יופי. אפשר לשאול שאלה כאן, רחל? כן, כן. כן, את כותבת כאן שהעניינים המורפולוגיים התחבירים מופיעים בסדר הוראה המוצע, אבל אני לא בטוח שהסברת למה זה הסדר המוצע. תראה, שוב, זאת עמדתי. אתם יכולים... לנקוט בעמדה אחרת, כן? על פי הניסיון שלי, חשוב ללמד את הדברים בסדר מסוים. קודם אני אלמד את מילות היחס, ורק אחר כך את מילות היחס של ולבי נטייה. אני לא אתחיל במילת היחס לבי נטייה, אוקיי? אני אלמד את שם העצם ושם התואר, מי במספר דו התאמה ומי במספר וכו'. בסדר זה, כלומר קודם אני אלמד שיש ילד וילדה, ילדים וילדות, ורק מאוחר יותר אני אלמד שאני אומרת ילד גבוה וילדה גבוהה, או ילד חכם וילדה חכמה. כשאני מדברת על סדר ההוראה, אני מדברת על דירוג מסוים. יהיו חילוקי דעות בעניין הדירוג הנאות, כלומר הטוב ביותר. יש מורים שאומרים, אני אישית מעדיף פחות יותר ללמד בסדר זה או בסדר אחר. אני מקבלת כל מה שמועיל, בבקשה, תעשו. אני אישית מוצאת שזה הסדר, סדר ההוראה הטוב ביותר, ובוודאי שאני לא מתייחסת למשל שצריך הכל ללמד בבת אחת, כן? או בסדר, הכל ברצף, לא. מלמדים דבר אחד, אחר כך עובר אולי חודש ומלמדים דבר אחר וכו', אוקיי? עכשיו אני יותר מובן, ג'י? תודה. תודה. אוקיי. לירוי, את יכולה לכבות את המיקרופון שלך? אני חושב שהוא מרעיש לנו. תודה. את שלי? לא, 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 לא. בסדר גמור. הבית שלי אני לא יכולה לדבר. אוקיי, אנחנו קוראים עכשיו את השקף השני, בבקשה. להמשיך? כן, מוטט, תודה.
הפועל, כן, הפועל, נטיית הפועל השלם בבינוני בכל הבניינים הפעילים, התאמה בנושא לנסור, צורות שם הפועל, מושג השורש, מילות החיבור והקישור, ואבל, כי, בגלל זה, ש, כאשר, לפני ש, אחרי ש, גם. הנסו המורחב, נטיית רוצה, צריך, יכול, אוהב או יודע, פלוס שם פועל. הפועל, נטיית הפועל השלם בעבר בכל הבניינים הפעילים. הפועל, צורות הנסתר, נסתרת, נסתרים, נסתרות של הפועל להיות, בעבר ובעתיד. כן. הסמיכות. אני רוצה להסביר מדוע. מדוע צורת היה, אני מלמדת, היה, הייתה והיו, ויהיה, תהיה ויהיו. למה? כי בעזרת צורות אלה התלמידים יוכלו להעביר את כל המשפטים שהם כבר מכירים, המשפטים השמניים, כן? לעבר ולעתיד, כן? דוד תלמיד בכיתה ד', דוד היה תלמיד בכיתה ד', דוד עכשיו לומד בכיתה ג', הוא יהיה תלמיד בכיתה ד' בשנה הבאה, כן? תודה. בואו נמשיך. וגם משפטים של יש ואין, כמובן. כן, בוודאי. כלומר, בשימוש להיות בעבר ובעתיד. היה כן. לי, יהיה לי. היה לי ויהיה לי. זה נכון, אבל זה בשלב טיפה יותר מאוחר, כי זה לא כל כך פשוט לתלמידים, כן? זה יוצר ממש בעייתיות, כי הם צריכים לדעת, שהיה ויהיה צריך להתאים למה שהיה או לא היה לי ולא למי שהיה או לא היה, וזה יוצר על אלף בעיות, ולכן כמובן. צריך... כן. תודה רבה, כן. בואו נמשיך. הסמיכות, ידוע וריבוי הסמיכות. כן. חגמים, שם פועל בחיוב ובשלילה. אסור מותר, כדאי לא כדאי, צריך לא צריך. אפשר אי אפשר, וגם צורות נבחרות של חגמים, פלוס מילת היחס לב בנטייה, פלוס שם פועל, כגון כדאי לך, קשה לי, אסור לנו, מותר לי וכולי. את רואה שאני כתבתי בכוונה את צורות השלילה, ובדיוק אסור שוללים בצורה מילונית, אומרים, כלומר משתמשים בהיפוך, כן, מותר. אבל כדאי זה לא כדאי, וצריך זה לא, אבל אפשר צריך ללמוד שזה אי אפשר, לא לא אפשר, כן? כלומר גם זה יוצר כל מיני בעיות, לכן שוב, לא מלמדים הכל בבת אחת, כן? זה לוקח זמן, אבל עקרונית אלה מהדברים שאני הייתי מלמדת לתלמידים צעירים, ולכן רציתי להביא לכם את זה, כן. אנחנו עוברים לשקף הבא, אם את רוצה בבקשה. אני עכשיו רוצה להביא לכם דוגמה להוראת המבנה יש לי ואין לי על פי השלבים שדיברנו עליהם, כן? מהו הידע המוקדם ההכרחי? זה גם מאוד חשוב. כל פעם שאני הולכת ללמד דבר חדש, אני צריכה לחשוב מהו הידע המוקדם ההכרחי להוראת מבנה מסוים. אז כאן, מהו הידע המוקדם ההכרחי ליש לי ואין לי? שמות של בני המשפחה, מספרים, צבעים, משהו שהם יוכלו אחר כך לעבוד עם זה, שמות של בגדים בחלקי גוף, בדבר שבכוונה לא כתבתי כי רציתי שאתם תגידו, תגידו, מה? מהו דבר נוסף שהוא הכרחי, ידע הכרחי, אם אני רוצה ללמד את הילדים, יש לי, יש להם, יש לנו וכו'. מישהו רוצה להציע? לבי נטייה, אומרת אורנה, כל הכבוד לאורנה, תודה אורנה, לא קראתי, עכשיו קראתי, תודה. נכון, מילת היחס לבי נטייה. התלמידים חייבים לדעת את מילת היחס לבי נטייה, ואני לא מלמדת את מילת היחס לבי נטייה במבנה זה. אני מלמדת את זה, את מילת היחס לבי נטייה, בעזרת פעלים כגון אומר ל, נותן ל, וכולי, או מספר ל. כי קודם הם צריכים להתרכז בלבי נטייה, כן? לא באין לי ואין לי וכולי. יפה מאוד.
מישהו עכשיו רוצה לקרוא, אפשר מי שקרא קודם גם להתנדב שוב. כן, מישהו מתנדב שאני לא רואה, לא ראיתי. אני לא רואה. אורנה, את רוצה להתנדב שאת אמרת יפה? כן, אני יכולה. תודה, מודה. אני אגב גם הוספתי שצריך לדעת קודם את יש ואין, ללא מילת היחס לי לך. זה בוודאי. אם את תסתכלי, כי לא רציתי שוב לחזור על הדברים, אבל אם תסתכלי ברשימת המבנים שאני מלמדת, תראי שהקיום, יש ואין, קודמים למשפטי הקניין, יש ואין. אז בוודאי שקודם צריכים הילדים פשוט לעסוק בקיום. יש ואין, מה יש ואין בתמונה וכו', וכשהם כן. כבר יודעים, כי אחרת הם יגידו יש ולא יש, נכון? כן. אוקיי. אגב, אני רוצה לציין שזה מאוד דומה לסדר של הדברים שאנחנו מלמדות גם באולפן למבוגרים. יפה מאוד, כן. עקרונית, כי יש בזה סדר הגיוני, נכון? כן. סדר הגיוני טבעי, אם הדירוג הוא טוב, הוא חייב לענות לסדר שכלי מסוים, ולכן זה יהיה דומה. כן, תודה רבה, אורנה. אז רצית שאני אקרא? בבקשה, מותק. דוגמה להוראת המבנה יש ל, אין ל, על פי שלבים אלה. ידע מוקדם הכרחי, שמות של בני המשפחה, מספרים, צבעים, שמות של בגדים וחלקי גוף. כן, שלב החשיפה. סליחה, לידע המוקדם ההכרחי לפעילויות שאני מציע להם כאן, כן? אבל אם אני אציע פעילויות אחרות, אולי הידע המוקדם ההכרחי יכלול נושאים אחרים, כן? כן. אוקיי. שלב החשיפה, נציג בפני התלמידים את חברי המשפחה שבתמונה, על ידי כך נתאר אותם ונמנה מספר תכונות של כל אחד בעזרת המבנה יש לו אין לו. שלב החזרה והשגרה, נביא מספר פעמים פרטים מסוימים על דמות מסוימת במשפחה בפני התלמידים, ונבקש מהילדים לגלות במי מדובר, נשתמש בין היתר גם במבנה יש לו יש לה ואין לו אין לה. בעזרת המשפטים שהמורה מביא, התלמידים חוזרים על המשפטים שיצטרכו להשתמש בהם בתרגול בשלב הבא. שלב היישום, נחלק את הכיתה לקבוצות של 3 או 4 תלמידים, כל חבר בקבוצה יבחר באחת הדמויות, על התלמידים האחרים לגלות בעזרת שאלות במי כל אחד מחברי הקבוצה בחר. לדוגמה, יש לו כובע, יש לו שיער אפור, מי שמנחש נכון ראשון מנצח. יש לו באלף, סליחה. כן. מי שמנחש? נכון, ראשון, מנצח. יופי, אני רוצה להראות לכם את התמונות, כן, הנה התמונות, סבא חיים, סבתא שרה, אמא שושי וכו'. אפשר להשתמש באלה או באחרות, כן. כאן יש תמונות המתאימות למשחק חוזר ושאינם קשורות דווקא בהכרח לנושא המשפחה, כן, הם חברים. אז כל אחד עושה דברים אחרים וכולי, אוקיי. והגענו, ברוך השם, לשקף האחרון, ואני רוצה, כן, שתראו, משום מה, אני רואה שזה יצא גדול מדי. אוקיי, רציתי לומר לכם שיש תוכנית לילדים בגן, שנקראת ניצנים, לא, אבל אתה רואה שזה קטוע, לא נורא. כל רמה שיש בשלוש רמות, כל רמה כוללת 7 ספרונים, מדריך למורה וקלטת שמה, ויש שיעור, אתם תוכלו לראות את זה כאן, כן? אפשר להיכנס לאוניברסיטה העברית ולחפש את נבה נבו, הוראת עברית כשפה נוספת, והיא מדברת על התוכנית ניצנים. ניצנים היא תוכנית שפותחה, ואני, מה שאני אוהבת בתוכנית הזאת היא שהיא מכבדת הרבה מאוד מן העקרונות שדיברנו עליהם כאן, ואפשר אולי להיעזר בה. ואני תמיד אומרת לכל המורים, אם אין לכם, אם אתם לא בקיאים בהוראת
עברית בקבוצת גיל מסוימת, חשוב מאוד שתעזרו בחומרים מן המוכן שהוכנו על ידי מומחים, כי כך יהיה לכם הרבה יותר קל להתמודד, כן? ובכל זאת אתם חייבים להכין את הפעילויות, לפתח אותם, את הנושאים וכו', אבל לפחות תהיה לכם עזרה, לכן הבאתי לכם את החומר הזה. ושוב אני אומרת, ואני באמת חוזרת, יש השקעה אדירה, עצומה, כן? בחומרים לימודיים, בפורום הבינלאומי של המורים לעברית, במאגר חומרי הלימוד, אתם תראו שם חומרים רבים, לכמעט כל אחד מן הנושאים שקראנו עליהם כאן, שתוכלו להשתמש בהם, להוריד אותם, הכל בחינם, ואם תרצו לשאול אותי, בבקשה, אני תמיד מוכנה לענות ולעזור לכל מי שצריך את עזרתי. אני מאוד הייתי רוצה לשמוע מכם עכשיו הערות, שאלות, כל מה שתרצו לומר, אני אשמח מאוד לשמוע. לירוי, את אומרת ורק אחר כך מלמדים, אני מנסה לקרוא, תודה ג'יי על הקישור לניצנים. כן. לסבתא שרה יש תיאר אפור, נכון. ואני מקבל נקודות על זה? מה? אני מקבל נקודות על זה? הייתה תחרות כאן? ואם תבוא לביקור לבואנוס איירס, תקבל חתיכה נוספת של עוגה. אוי, איזה יופי, יופי, אני... ובאיזה צבע עוגה? תודה, הצבע חום. יפה. עוגת שוקולד. יעל, תודה רבה על הכתובת של הפורום, מותק. אני מודה לך מאוד. כן. מישהו עוד רוצה לומר משהו, להעיר, להתלונן, משהו, תגידו משהו. בהחלט, זה הזמן גם כן לשאלות אם יש ולהערות. אני ראיתי שהייתה התייחסות לסדר הדברים. אם אף אחד לא רוצה, אני אתחיל לשאול שאלות. אני רוצה לשאול אתכם, מה אתם מלמדים, איפה אתם נמצאים? ויביאנה, איפה את? היא לא עונה. אורית כהן? אורית לוי? הלו, שומעים אותי? כן, מותק, אני שומעת. איפה אני מלמדת? בבקרים בכפר איבים, על יד שדרות. זה כפר לנוער וסטודנטים, לסטודנטים ולעולים, ובערבים אני מלמדת באולפן ערב באשקלון. יופי. מעולה. אז הרבה, תראי, כפי שג'י אמר והעיר ונכון, אני חושבת שיש הרבה דברים כאן שבכל זאת תוכלי לנצל, כן? גם אם הילדים לא כל כך צעירים. יופי. אורנה? כן, אני מלמדת באולפן עציון כבר הרבה שנים ובעוד מסגרות. מעולה. יופי. אירנה? מה זה, אירנה או אירינה? אין תשובה. אתי? דורית? דפנה? כל מי שירצה, חנה, יהודית? יעל, קרמית? אפשר גם לכתוב בתוך הצ'אט, אם מישהו לא רוצה. הנה, יהודית לקחה מיקרופון, בבקשה. יהודית. כן, יהודית, בבקשה, ספרי לנו עלייך. יהודית. יהודית.
את יכולה גם לכתוב בצ'אט, אם לא שומעים. כן, תתבי בצ'אט אם את רוצה, יהודית. יעל לוי, שעזרה לנו עם, עם הכתובת. טוב, מרים הלפגוט מלמדת בבית ספר אורט. יעל, אוקיי, יעל. יופי, אירנה יהודית, מפקחת מחוז דרום בירושלים, על אופנים בין היתר, יופי. אולפנים למבוגרים מגיל 18 עד גיל 100, יופי. למה לא עד 120? את תשאירי חלק מהתלמידים בחוץ. אוקיי, נהדר, יופי. חבר'ה, אני מאוד נהניתי ללמד אתכם ולקיים את השיעור הזה, ואני מאוד מקווה שאם תעוררו שאלות אחרי השיעור, במשך שבועיים, אתם יודעים, כפי שנוגה ניב אמרה לי, שאתם יכולים לפנות אליי, לשאול שאלות, ובשמחה רבה אנסה לענות לכם, ואני מקווה שמשהו למדתם מתוך זה, ושזה תרם לכם במשהו לידע הכללי. תודה רבה. אני באמת רוצה בשם ההנהלה, מה שנקרא, להודות לרחל. אני רוצה להזכיר קודם כל שההקלטה של המפגש יהיה זמין כבר בוודאי ממחר בבוקר בערך, זה לוקח קצת זמן כדי להיות מוכן, אבל היא תהיה, וכמובן גם המצגת היא בתוכו, אני מבין שרחל את כן מפיצה את המצגת, אבל אלה דברים ניהוליים, ולא רק עניינים ניהוליים צריכים להגיד, צריכים להגיד תודה רבה לרחל על ערב שלא רק היה מעניין, אלא גם הפעיל אותנו, שהיינו לא רק פעילים בתוך הצ'אט, אלא נדרשנו גם לקרוא, שזה אתגר מעניין בשבילנו לקחת את המיקרופון ולדבר. כפי שראינו בעבר זה לא תמיד קורה, אז תודה רבה על זה רחל. ותודה רבה לכולכם על זה שהייתם איתנו. כן, יעל שואלת אם כל המרצות נקראות רחל. אני חושבת שזה תנאי, נכון? לקבלת הרצאה? עד כאן כן, אבל ביום חמישי יש לנו גוני טישלר בשם באמת אחר. זה לא גוני רחל טישלר, זה גוני טישלר. וההרצאה שלה באמת די מוכנה, אנחנו עובדים על זה הרבה זמן. אז לשם שינוי ביום חמישי, פגישה האחרונה של, של הסמינר הארוך, הגדוש הזה, יהיה לנו מישהו במקום רחל. אז okay. לא לדאוג, יהיה אחרת. כן, אולי באמת נחליק לה את השם, אני אציע לה. מה נושא ההרצאה הבאה? אני צריך לזכור רק רגע, אני אראה לכם את השקף הפותח, כדי שבדרך הזאת נראה, הנושא של גוני זה ללמוד עם כדי להרגיש בלי הורת דקדוק כאמצעי לרכישת עברית, ואני מבטיח לכם שיהיה מאוד גדוש, ונקווה גם מעניין מאוד. והנה פה נגיע כבר ל-25. הנה. ושוב, הכישורים הם נמצאים בתוך, נמצאים בתוך הצ'אט, אז תוכלו למצוא שם, וגם נפיץ את הדברים. רחל, אני מבין שאפשר להפיץ את המצגת שלך. כן, אני מבקשת לשלוח לכל המשתתפים את המצגת, כי במצגת יש מידע. מצוין. אולי לשמור עליו. כמובן שנעשה זאת. תודה אז, רבה. כן. תודה רבה לכולכם, ואנחנו... אני שמעתי שאלות, אבל אני רואה שאין הרבה שאלות. כן, נראה לי שאנשים אומרים, ישבתי, הקשבתי, קראתי, למדתי, ועכשיו אני צריך ללכת גם לשירותים, ואולי לשתות תה. טוב, אז... בסדר גמור.
תודה רבה. תודה רבה לך על העזרה, ג'יי. לילה טוב לך, ותודה גם לך. אנחנו מכבים עכשיו את ההקלטה. ביי ביי, כל טוב.